נכון? בדיוק. תודה רב, עדי ואתר איתנו. קודם כל אתם אחיות, אתם נכון? אמת. זה כאילו האומנות והאהבה שבאה מבית. זהו, האמת שבאמת העסק הזה גם קם מתוך אהבה ממש גדולה לצמחים ופרחים, כי גם אנחנו בכלל מבית של אגרונומים וחקלאים, אז ככה זה התחיל. קצת על הבית, זה דווקא מעניין, מאיפה? אנחנו גדלנו במזכרת בתיה, לשני הורים שהכירו בפקולטה לחקלאות ברחובות. הבנתי זה. ובעצם מצאנו את עצמנו בעולם העיצוב. עדי סיימה לימודים של עיצוב קרמי בבצלאל, ואני לומדת תקשורת חזותית בשנקר. ובעצם רצינו לשלב את האהבות לעיצוב ולפרחים, ומזה קם העסק שלנו. שמה הוא עושה? אנחנו מתעסקות בכל מה שקשור לשזירת פרחים. גם פרחים טריים, גם פרחים פרחי בד, פרחי משי. ואנחנו גם מציעות בעצם לאירועים, לחתונות, לאירועים עסקיים, לחגיגות משפחתיות, שזירת פרחים בלייב, לאורחים, מפרחים טריים, וגם מציעות שלל מוצרים מפרחי בד. בוא נראה באמת, בוא נעשה פה איזה קלוז-אפ קטן. בוא נראה, זה הזמן למדוד. למדוד אני או... רק אם אתה אמיץ. ברור שאני אומר. אז באמת אנחנו מציעות מוצרים שניתן לרכוש גם... וכמובן הם מופנים לכל המינים. מה? רגע, שנייה. קרמלי רוצה את זה הביתה, בסדר, כמובן. בעצם את הפרחי בד, את המוצרים, יש גם כובעים, גם קשתות לנערות, לחגיגות, לבת מצוות, לצילומים, לחתונות, וגם מארזים שממש אפשר לרכוש לט"ו באב. זה פרחים מיובשים אמיתיים אלה? אלה פרחי בד. מקרוב אתה יכול להתרשם, אולי מרחוק קצת קשה לזהות. הנה, זה... כן, הבנתי, זה שתודה בערוץ 2 לפני כמה דקות. בטרם פיתרו אותנו. ומה עוד יש לנו שם על השולחן? מה באמת היום נהוג? נניח בת מצווה. ט"ו באב זה חג כזה של פרחים, בסדר, אבל סתם, בת מצווה. אז קודם כל יש עכשיו טרנד מאוד מאוד חזק בבת מצוות, בחתונות של עמדת שזירה, שזה בעצם האורחים מגיעים ואז יש ככה עמדה מאוד מאוד יפה ומזמינה וכולם באים ומתקשטים, אנחנו מכינות את זה יחד עם האנשים, זאת אומרת הם בוחרים צבעים, מה שבא להם וזה פשוט מרים כל חגיגה, זאת אומרת פרחים זה עושה שמח לאנשים, זה מאיר בעיניים. היות וזה, אנחנו לא כל כך חומרניים, אבל עדיין, מה התכשיט, מה העיצוב הכי יקר פה על השולחן? הכי יקר. כנראה קשתות. יכול להיות. מה שאת לא יודעת, מה שיש לך. הפרחי משי, האמת שזו, אני רואה שלפעמים קשה לך לזהות, אלה הם פרחים טריים, ואלה הם פרחי בד. הפרחי בד הם מוצרים קצת יותר יקרים, כי בעצם הם נשארים לתמיד, הם לא נפגמים, זה פרחים מלאכותיים, ואלה פרחי בד שבעיקר אנחנו עושים באמת באירועים, לאנשים שמגיעים. פרחי בר. בר, ולא צריכים להשקות את הראש שלך כדי שזה... אם רוצים אפשר. לא, קשת אנחנו כבר לא נשים על הראש. אז כפתור בפרח, הרב פרחים זה דבר חשוב לתת.